ההפך של זה, כל השולו הזה. נכון. נכון, נכון, אז הנה, הבנת נכון. אוקיי, עכשיו תשב עוד פעם, שמה כתוב? אך ההפכים הם רק בצורה החיצונית. כתוב לך, תדע לך, שגם שני דברים שהפוכים אחד לשני, הפוכים, הפך מוחלט. זה קר, זה חם, זה הפוך מוחלט, זה חי, זה מת. לא אומר שאתה רוצה הכי הפוך, זה רק בצורה החיצונית שלהם. זה מה שכתוב. רגע, צורה חיצונית. תמי תן את זה ביניהם, לא שאתה מורד את זה. כן, ולכל הדברים... הצורה החיצונית זה התפיסה הנוכחית של השכל שלנו? לא, הצורה החיצונית פירושו, מה שאתה מבדיל ביניהם. כאילו, אתה אומר, הנה, זה יהיה. כאילו, אני אשאל אותך דוגמה, תן לי שני הפכים, דוגמה. מה, אני אקר לך, אמרתי. כן, מה ההבדל בין קר לך? בוא תיקח דוגמה אחרת, שיהיה יותר קל להסביר. טוב. בוא נגיד שחור ולבן. כן. מה ההבדל משחור ללבן? שפה יש צבע מסוים, פה יש את ההפך שלו נגיד. כן. בסדר. אבל בסדר. אבל זה עדיין משחק של יש ואין. כן. אבל, לכל הדברים שבעולם יש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם. למרות ששחור ולבן יש שני הפכים, אבל שניהם... זה תוך מקום בזמן. צבעים, לדוגמה. שניהם אפשר לראות בעין. שניהם קיימים. שניהם ישנם, לדוגמה. אז מה כתוב? שכל הדברים שבעולם, הפכים, מה שאתה רוצה, תדע לך שיש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם. ומה כתוב? שהוא מקיף אותם. כי כל הדברים הם חלק מאחד. מה שלך שלא צובע את הגלגל. זה מקום הזמן, זה היה נצא. כן. לפי הגדרת קבוצות. ככל שתעלה בהגדרה, זה... נכון. לא, אבל יש את הקבוצה הכללית. מה שבאתי לחדש לך, שתדע לך, שלכל הדברים יש קבוצה כללית. לא לחדש, לבאר. עכשיו, אבל כתוב... מכיל אותם? מקיף הכוונה מכיל, כן. אבל שימו לב, אז רגע, אז מה כתוב? שכל הדברים שבעולם, יש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם, וממילא זה אומר שמהפרספקטיבה של מה שמקיף אותם, אין ביניהם שום הבדל. נכון? ללא הפרדה של הצורה החיצונית. מהצד של מה שמקיף את הצ... נגיד, בין שחור ולבן לשני הפכים, אבל מהצד של שניהם צבע, אין ביניהם הבדל. כשאתה בא לך, אם אתה אומר, לא אכפת לי איזה צבע יהיה על הקיר, העיקר שיהיה צבע, אין הבדל בין שחור ולבן. אז אתה אומר, לא, אני רוצה שחור, למה עשית לבן? רוצה לבן, למה עשית שחור? אבל בעיקרון, אין הבדל בין ה... אוקיי? אוקיי. תלוי מאיזה צד מסתכלים על זה. מהצד ששניים צבע, אין הבדל. מהצד שזה שחור זה לבן, מהצד ששני הכוסות האלה זה מים, אין הבדל. מהצד שזה מים חמים זה קרים, יש הבדל. אז אתה אומר פה משהו יפה. זה תמיד במשהו שאם אתה לוקח את הצד אחד אחורה, יש משהו משותף. ואם אתה לוקח את האש והצד אחד אחורה, זה משהו משותף. משותף מעצם קיומם. נכון, משותף מעצם קיומם, לדוגמה. שניים ישנם, לדוגמה. כל מה שישנו, המכנה משותף שהוא ישנו, לדוגמה. זאת אומרת שיש אבל פרספקטיבה שזה אחד. יש פרספקטיבה נפרד, יש פרספקטיבה נפרד. עכשיו מה כתוב הדבר? כתוב, ולכן כל הדברים במהותם הם אחד. לא הבנתי את ההסק. למה? שנייה. קודם כל, אז מה זה נקרא מהותם? מה זה מהותם? אז מה את מבינה? מה זה מהותם? אני מחברת את זה למשפט הקודם, אוקיי? כן, כן, כן. משפט הקודם אמרנו שנערך למקיף, להגדרה הכוללת נקרא לזה רגע. מבחינת מי שמסתכל בהגדרה הכוללת, יש זהות לדברים שבפנים, נכון? אין זהות. אין זהות נפרדת. זה דבר אחד. כל הדברים שבפנים... זהות אחת, כן. זהות אחת. כשאני בחוץ, לתוך הקבוצה, אומר זה אחד. הוא שמסתכל על הצבע השחור והלבן כעל צבעים... אז הוא אומר... אז זה צבעים. זה צבעים, זה אחד. זה אחד, נכון. אבל... אני לא מבינה למה... מאוד פשוט. מאוד פשוט. צבע שחור, צבע לבן. מה המכנה משותף? צבע. שונה בלבן, שונה בשחור. זאת אומרת, המהות היא צבע, שחור. יש כאילו מהות ולבוש. הצבע זה המהות, זה שאתה עובד זה המהות, המשכורת זה כבר לבוש. יכול להיות משכורת כזאת, משכורת כזאת. זה שאתה חי זה מהות, הבריא חולה זה כבר הלבוש של החיים. סליחה שאני משתמש במונח שלא כתוב פה, אבל... כקבוצה, זה יהיה המהות?
מאוד פשוט, מאוד פשוט, מאוד פשוט. מהי הקבוצה? נגיד, מהי הקבוצה של כל... נגיד, זה שונה מזה, נכון? כיסא שולחן. אבל ראיתי... מה הקבוצה שלהם? ראיתי, אז המהות שלו זה שהוא רהיט בצורה של... אבל שם קבוצה זה המהות. שם קבוצה מה? כן, נגיד שם קבוצה. כן, אבל שימו לב... זה בפשטות שלו. כן, כן, כפשוטו, אנחנו לא, אנחנו עדיין בפשוטו. אנחנו עדיין בפשוטו. בסדר. רק להבין, לא, רק שתבין, לדוגמה, שתבין שכשאתה... שתבין שכשאתה אומר רע לי ממשהו, טוב לי ממשהו, לדוגמה, אז אתה בחוויה של הפרדה, אבל תזכור שאיכשהו זה גם אחד, תזכור את זה. לדוגמה, יש להבין את הבסיס. טוב, אין לי, יש לי, תזכור שגם יש מכנה משותף בין שתיהם. תזכור. נכון, חכה. עכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ככה. כל הדברים במהותם הם אחד, שימו לב למשהו שונה קצת, כי מהות זה תמיד מקביל לפנימי. אמרנו יש משהו שמקיף אותם שהוא אחד, ועכשיו אנחנו רואים המהות שלהם הוא אחד. שימו לב שעברנו שהמקיף של הדבר הוא הממלא שלו. נכון? כאילו לדוגמה, מה המכנה המשותף שמקיף את הצבע השחור והלבן? ששניהם צבעים. אבל מה המהות? כאילו, אבל בכל מקום שיש צבע שחור, יש צבע. בכל מקום שיש צבע לבן, יש צבע. זאת אומרת, המהות של הדבר, היא ממלאת את כל הדבר, והיא גם מקיפה אותו. תסבירו, תסביר אתה. זה חשוב להבין את זה. זה קריטי להבין את זה. המהות של כל דבר, עוטפת אותו ומלאת את הדבר שלנו, נכון? אם נניח יש לנו צבע, צבע לבן לדוגמה, אז המהות שלו, המהות של ה... צבע לבן, צבע, שהוא צבע. צבע לבן. כן, לא. לא, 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 המהות של הצבע, לבן זה צבע. נלך, כל מה שעשיתי, רציתי להראות שהתחלנו ממקיף, עכשיו אנו, מה שמקיף את הדברים, הוא גם ממלא אותם. זאת אומרת, בוא נגיד, נגיד, ניקח את הצבעים. מה מקיף צבע שחור וצבע לבן? ששניהם צבע. אבל לא הבנתי, אתה לא יכול להתייחס לפרט, בלי להזכיר שום צבע. אתה מקיף לבד לבן. אין קיום, אין קיום, אין קיום לצבע לבן. כן, אבל לא יכול להיות שחור. אין אפילו פיפס אחד בתוך הצבע הלבן שהוא לא צבע. נכון. אין צבע לבן אחד בעולם שהוא לא צבע. כל הצבעים הלבנים הם גם צבע. אין שום מקום בקופסה. אין שום מקום בקופסה. המהות הכללית זה צבע. אבל אחר כך שפרט את זה למהות של כל אחד בנפרד. לא, לא, לא. אוקיי, כן. הפנימית שלו. אה, פנימית זה הלבן. כמו הגנטיקה של כל אחד ואחד, שזה מה שהוא. אז את לא הבנת אותי. אז את לא הבנת אותי. השלב הראשון הבנו. בסדר, חכי, אז פה לא הבנת אותי. אז פה לא הבנת אותי בסוף. לא הבנת אותי. אנחנו רואים רגע שנייה, רגע שנייה, שנייה. כמובן שאנחנו מסכימים עד כאן, בהיגיון אנחנו לא מדברים על אותו מונח. למה לא פה משהו לא הגיוני עד כאן? למה אני אומר? לא משהו אחר. קח קופסת צבע שחור, קח קופסת צבע לבן. שים. מה הם? אתה יכול להגיד צבע שחור, צבע לבן הפכים, אתה יכול להגיד שניהם צבע. המכנה המשותף שלהם שהם צבע. עכשיו, מה רציתי להגיד לך? בתוך הקופסה של הצבע הלבן, אין שום מקום שאין שם צבע. אתה לא יכול להגיד לא, פה יש צבע לבן ולא צבע. לא, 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 נכון זה צבע לבן. אבל אין שום מקום בתוך הצבע הלבן שאין בו צבע. אין שום מקום בצבע השחור שאין בו צבע. זאת אומרת, נכון שזה צבעים, אבל כל הצבע השחור הוא צבע. כל הצבע הלבן הוא צבע. שנייה, אנחנו נביא, חכה, נביא. הבנתי, אבל איך נגיד תשליך את זה רייטים? הבנתי. אתה מוטרד טוב מאוד, חכה, נסביר. חכה. כן, מה רצית? אם אנחנו מקשיבים במהות הפנימית, בצבע לבן, בקופסה, היא עדיין תמיד לבן גם. נכון. אחרת זה משנה את האיכות שלה. נכון, זה לא סתם צבע, זה לא... זה גם המהות שלה. לא. זה לא מהות, מה זאת אומרת מהות? רגע, שנייה, שנייה, שנייה. את מתכוונת, זה המהות של ההפרדה בינה לבין שאר הדברים. כן. אני מדבר, אני מתכוון. את אומרת, מה, כן. אם אני אלך רק לפחית צבע. כן, רק כצבע, אז זה לא יהיה לבן. אז תגיד עוד פעם את מה שרצית להגיד, מה אמרת? יש פח צבע עכשיו לבן פה. כן, מה אמרת? ואני אומרת שהמהות של המקיף שלה זה צבע, נכון? עכשיו אני מנסה להיכנס למהות הפנימית שלה. ואני בודקת, ואתה אומר לי שכהגדרה, אתה בודק מה היא תמיד תהיה.
ואתה אומר לי, תהיה תמיד צבע. נכון. זה אנחנו מסכימים, אנחנו מסכימים על זה? כן. אפילו, את אומרת לי, היא גם תמיד... תהיה לבן, כי נכון. אחרת היא לא הקופסה הזאת, היא קופסה אחרת. נכון. אז זה התקדם כבר. שנייה, נכון. חכי, נכון. נכון. מה אמרת? לא, אבל תביני בדיוק, את אמרת, המהות, המהות שלו זה שהוא צבע, הוא תמיד יהיה צבע. והוא אף פעם לא יכול לא להיות צבע. אבל את אומרת דבר נוסף, המהות של הצבע הלבן היא שהוא לבן. כי אם לא היה שם, כי מה שם רק צבע בלבד, אז לא היה נקרא צבע לבן. נכון, אני מסכים. כן, זה הצורה הסופית שלו. זאת אומרת, שהמהות של הדבר, כדבר, נגיד, הוא צבע. אבל המהות של הדבר, כדבר נפרד משאר הדברים, הוא צבע לבן, הוא לבן, הוא הלבן. אמרי נדיד צבע לבן. בסדר? נכון, נכון, נכון. אני מתרחקת מהאחדות. נכון, נכון. אבל שימי לב שהמקיף, שהמקיף של הדברים... אני אומר, אתם יודעים, המקיף לא ממלא. אין הבדל. למה אנחנו קוראים לזה מקיף ומלא? כן, כי זה אותו דבר. זה שם קבוצה? אותו דבר. אותו דבר. מה פתאום? זה לא אותו דבר, סליחה. לא, כי אם נגיד זה מקיף אינסופי והוא ממלא את סך כל הדברים. בסופו של דבר אמרנו שהכל אותו דבר. השנייה, השנייה. בוא נלך דוגמה על החדר, על הרהיטים, בסדר? כן. אוקיי, כיסא שולחן. מה המכנה המשותף שלהם? שהם כולם רהיטים. האם יש... זאת אומרת שזה רהיט. זה כיסא רהיט, נכון? עכשיו תסתכל, זה כיסא, זה שולחן. עד כאן נכון, נכון. עכשיו, זה רהיט, זה רהיט. האם בתוך המקום והזמן שבו נמצא הדבר הזה, לא נגדיר אותו. עכשיו, אני לא מגדיר אותו ככיסא, ואני לא מגדיר אותו כרהיט. הדבר הזה נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. מה יש במקום, הזמן, במקום הזה ובזמן הזה? כיסא, נכון? מה יש במקום הזה ובזמן הזה? רהיט. האם יש במקום הזה ובזמן הזה משהו שהוא לא רהיט? לא. לא. אבל אפשר לשאול את זה גם על הכיסא. נכון, בסדר. בסדר. מבחינתך אתה אומר... חכי, לא, בשכל, אנחנו בשכל עכשיו. אם יכול להיות הכל, אז אין לנו נגמר הדיון. אני יכול להיות הכל, ואין נגמר הדיון. לא, עכשיו שנייה. האם יש פה משהו שהוא לא כיסא? במקום הזה ובזמן הזה, לצורה הזאת קוראים כיסא. אבל במקום הזה ולזמן הזה... עדיין יש פה רהיט. נכון. זאת אומרת, יש פה גם רהיט וגם כיסא. נכון, נכון. בסדר, שנייה. זאת אומרת שאין שום מקום שאין בו את המהות שלו. אין שום ישות בעולם שנפרדת מהמהות שלה. אין אפילו פיפס אחד שאתה אומר, פה אין מהות. אז אני רוצה להגיד את זה. אין שום מהות בעולם שנפרדת מהצורה שלה. יש. איפה? אני אסביר לך. פשוט. כאילו, אתה צודק, אבל אני אסביר לך, תראה. כי פה, במקום הזה ובזמן הזה, יש רהיט. יכול להיות שולחן. זאת אומרת, יכול להיות שהמהות של הרהיט, היא לא מחויבת להיות בצורה של כיסא, היא יכולה להיות בכל צורה. איך הלבסת לנו את היש ואת העין על רהיט? רגע. יכולה להיות...